שלוש שנים שאנחנו מארחים את הבית ספר הזה מנורווגיה אצלנו למועדון. הסברנו להם שאנחנו פה בארץ חיים ביחד וכולם רוצים לחיות חיים שקטים. בשכונה הזאת גרים יהודים, ערבים, הכל. זה פעם ראשונה שממש לתוך שכונה אחת נכנסו כלל האזרחים שגרים מסביב לתוך השכונה הזאת. גם יש יהודים ויש ערבים משחקים ביחד, בדרוזים ונוצרים. במיוחד בחיפה פה כולם גרים. מכבי חיפה זה שמה שנשאר על המגרש נשאר. אחרי המגרש, אני בואו יכולים לריב על המגרש. אחרי המגרש, אני החברים הכי טובים. כיף לנו לארח אתכם, ואנחנו מקווים שיום אחד גם אנחנו נגיע לכם. תודה רבה לכם. מכבי חיפה מאז ומתמיד שיחקה עם שחקנים מהמגזר, יהודים וערבים ביחד. הספורט מנצח את הכל, כמו שכל המודים בספורט יש הרבה יהודים, ערבים, דרוזים, שחורים ביחד, שחקים ביחד, חיים ביחד, וזה חשוב מאוד, ואני מקווה שזה יימשך ככה.